שלום, איתנו אלון מליק, שהבוקר הוציא את התפילין מהארון. היי אלון. נעים מאוד, שלום. ממש הגדרה מדויקת. אז מה קרה הבוקר? למה? אז הבוקר, אני לא יודע אם הבוקר קרה משהו מיוחד, מה שקרה זה שאני כבר תקופה ארוכה חושב ורואה ומרגיש בתור בן אדם חילוני שלא נרתע מיהדות, שיש איזשהו גל כזה, גל של ניסיון להציג את היהדות כדבר ששייך רק לדתיים, או איזשהו משהו כזה שהוא שלילי, תוכני חב"ד מפרידים, הכנסת תכנים יהודיים מפרידים, ואני הרבה פעמים מגיב ברשתות או במקומות אחרים נגד, ואז אמרתי, איפה אני בדבר הזה? ונזכרתי שכאילו המשפחה שלי באמת בלי גרם ביקורת עברו, באמת, אני חושב שכיהודים אנחנו יודעים טוב מאוד איך נראית ההיסטוריה ולא מתערף או חלילה, אבל בסופו של דבר התגלגלו דברים, והיו תפילין בארון שכבר שנים לא נעשה בהם שימוש. אז במקום לגשת לפנות חדשים, אני חושב שההחלטה פה המרכזית הייתה להתחיל להניח תפילין בעצמי, ולספר על זה, כאילו לא, אני לא בטוח שהייתי מספר על זה אם לא הייתי מרגיש שיש לזה איזשהו צורך ציבורי בעניין הזה, אבל זה עדיין דבר שהוא מאוד אישי, זאת אומרת, שאלו אותי הרבה עם איזשהו קמפיין מתוכנן של... אם שילמו לך. לפחות לא שאני יודע. שילמו לך. לא רק... מסתבר, אני אפילו לא חשבתי על זה, אני לא ראיתי את הציוץ הזה של גיא זינס, שמסתבר שגם מאוד מאוד מדברים עליו היום, שהוא צייף משהו גם נגד. אני לא יודע, אני מבחינתי, אני חושב שצריך להשיג, אני יודע שהמון מכרים שלי שהם לא דתיים, בין אם הם מגדירים את עצמם חילונים או מסורתיים או איזשהו ספקטרום מאוד רחב של הגדרות, אני יודע שהמגמה הזאת שאני מדבר עליה קיימת ממילא, שההתייעדות הזאת התפוצץ בטוויטר וברשתות, לא בגלל שאני מוכר להמון אנשים, הנושא הוא מאוד מאוד חשוב לאנשים, אני לא יודע אם זה נקודה רגישה או לטובה או לשלילה, אבל אני חושב שיש פה נושא שהוא נגב למשהו, ומבחינתי זה מאוד מרגש, כי אני סך הכל חזרתי לאיזשהו משהו שנראה לי תמידי. אז בעצם ההסתה נגד היהדות הובילה דווקא להדתה, הובילה אותך להוציא את התפילין מהארון ולהניח פעם ראשונה. אני לא בטוח שהם רוצים את הקרדיט על זה, אבל אני חושב שהאנשים שהתנגדו, דחפו אותי, כנראה יכולתי לעבור את כל חיי עד סוף חיי בלי להסתרב ובלי לאמץ מסורות או תפוסים, בטח לא להניח תפילין. זה איזה משהו שחשבתי, אבל זה בשנה, שנתיים האחרונות, אמרתי לעצמי שככל שאני רואה כל פעם, כל פוסט שראיתי נגד דוכן של חב"ד, אני באופן אישי בשנתיים האחרונות, הלכתי פה ושם, הייתי מניח פה, מניח שם, מאוד אוהב את הדוכנים האלה, כי הם נותנים לי הזדמנות לעשות... אז בעצם... מצווה שלא הייתי מספיק חזק לעשות. אלון, אז היית מניח תפילין פה ושם בדוכנים של חב"ד, ובעצם היום פעם ראשונה הנחת את התפילין שיש לך בארון, שהם ירושה מי? ממי ירשת? זה אפילו טיפה יותר, אני ביקשתי במהלך השבת שהייתי אצל ההורים, ביקשתי מאבא את התפילין שישבו אצלו בארון, שהוא קיבל מסבא שלו. אני יודע גם שהם כנראה צריכות, מה זה כנראה צריכות בדיקה, כבר הסבירו לי את זה שאני צריך, כבר סיימתי להיום אחרי הצהריים, מחר בבוקר אני כבר אניח אותם של אחרי בדיקה. מישהו שאל אותי, אז למה לא חיכית למחר? אני לא יכולתי להתאפק, לא יודע, רציתי להניח כבר היום בבוקר בשבת, אי אפשר, והם היו ברשותי בשבת, ההזדמנות הראשונה עשיתי את זה, ומחר הם כבר יהיו קשירות, וההנחה תהיה הרבה יותר תקינה, אבל במינג שאני מתכוון להמשיך איתו, ומקווה מאוד שהילדים שלי כבר לא יצטרכו גוגל כדי לגלות איך לעשות את זה. וואו, מרגש. עוד אין לי ילדים, אבל תהיו, אני מאוד מקווה שזה מה שיעבור עליהם. אז נעזרת בגוגל כדי לדעת איך להניח? כן, וכתבתי גם על זה, אני מאוד חוספני בדברים האלה, אז אני מספר גם דבר שהוא כאילו מביך, אני נאלצתי לזה גם באיזה יד, ידעתי שזה כנראה בחלשה, אבל בי זה איתי, כמה סיבובים, איפה על היד, איפה על הראש, מה מקרים, מה לא מקרים, אבל הצלחתי, ואני בטוח שבעוד חודשיים אני אצליח להרבה יותר בקלות, ולאט לאט גם לסביבה שלי, אני מניח שזה היה הרבה יותר דבר שיזי, ופחות גבות יורמו, ואני פחות אצטרך להסביר שזה משהו שהוא נראה לי טבעי, אני לא אצטרך להסביר, אני נורא מקווה שזה יהיה המצב הזה, כי זה באמת, זה נורא טבעי, זה הרגיש לי גם כשעשיתי נורא נורא טבעי. תודה רבה לך, ריגשת אותנו. בשמחה, תודה לכם. תודה.